דוקטור מיכאל ברונשטיין, שלום. שלום דוקטור ברונשטיין. אנחנו לפני ימים אחדים שוחחנו על המלחמה באוקראינה, ואתה העלית מספר תובנות מעניינות ולי היו תגובות. בינתיים עברו כמה ימים, ובמלחמה בכלל כל יום זה עולם חדש, וזה מציאות חדשה מכל הבחינות, כי הרי הבעיה היא לא רק הבעיה הטקטית של מה שקורה באוקראינה, אלא לא פחות מזה ועוד יותר מזה מה שקורה בעולם בכלל, ברוסיה ובמערב ובין המערב לרוסיה וגם ישראל ואוקראינה וישראל וארצות הברית, יש כל הזמן התפתחויות ואני מניח שאתה עוקב אחרי המלחמה גם בגלל שאתה בעצמך נולדת ברוסיה, גדלת ברוסיה, הגעת אחרי שכבר עשית תואר שלישי ואתה גם קשור, בכל זאת מתעניין בכל ההתפתחויות שם, אז בבקשה. טוב, שלום לכולם. כמו שאמר אורי, ידידי, באמת קיימנו שיחה, ואני נתתי כמה הערכות וגם השערות, והשערות אני מתכוון השערות לעתיד. וחלקם היה... התממשו, חלקם נכשלו. ואני לא אוהב את זה כאילו ביזיון גדול, כי לצפות, לנבא את הדברים כאלה קשה מאוד, ודאי שאני לא נמצא בפנים, וגם נמצא בפנים זה סיפור של מי אתה שואל, מה אתה שואל וכן הלאה. בקיצור, ננסה להתעדכן, מה שנקרא. נסה להתעדכן. וכן, בשנת הצבאית אני די צדקתי חוץ מדבר אחד. באמת לא ציפיתי, וזה משנה הרבה, אבל לא ציפיתי שהרוסים יעלו על הדרך הזאת של ההפצצה המסיבית של הערים. לא יודע עד כמה היא מסיבית, עד כמה היא באמת גדולה, זה לא הפצצות שטיח כמו שהיה נגיד בעיר גרוזני. במלחמת בצ'צ'ניה, ששם שטחו, ממש שטחו. אפילו שטיח בא ממילה אחרת, אבל משמעות אחרת, אבל עצו ממש שטחו את העיר גדולה. כאן אני מבין שלא, גם לפי המספר העבדות בנפש שמדברים עליהם יחסית קטן למה שצריך להיות, בהפצצות שטח, אני מקווה, בהפצצות שטיח פה, חס ושלום לא מזלזל. אוקיי, זה באמת לא ציפיתי, ואני קצת עוקב אחרי רשתות, אחרי כל מיני יוטיובים למיניהם, שעכשיו כמובן המון, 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 וכולם הופתעו מזה, בעצם לא ציפו לדבר הזה, אבל נעזוב את זה, נעזוב את הפן הזה. היו כמה דברים מעניינים, בין היתר, אורי שאל אותי שאלה, הציב לי שאלה, שאלתי שאלה זו, נכונה כאן במקרה הזה, כי לא שאל אותי מה אני אכלתי לארוחת צהריים, שאלתי משהו אחר, נקרא להציב שאלה עד כמה שאני מבין, הציב לי שאלה מה המטרות של פוטין בעניין הזה, והאם אני מוסיף קצת מרחיב את השאלה, אם אפשר להגיד שזה מטרות לא של פוטין, אלא של רוסיה, אני מקווה שההבדל הוא ברור. כלומר, האם רוסיה, העם הרוסי או איך שרוצים, רוסיה מזדהה עם פוטין במלחמה הזאת, במלחמה הזאת. ובכן, אני גמגמתי. אני אומר בפירוש, אני גמגמתי, לא היה לי ברור מה קרה כאן, ובאמת יש, היה רעיון עם בן אדם מאוד מעניין, הוא היה ראש שירותי ביון של גבי בארצות הברית, לא פחות או יותר, ישב בשגרירות רוסית, לא שתול, אבל הוא למד יחד עם פוטין באקדמיה או מכללה, לא משנה כרגע, של גבי, מכיר אותו אישית, מזלזל לו מאוד, הוא אומר שהכינויים שלו, אני אדבר קצת על הכינויים שלו בזמן הלמידה, בזמן הלימודים, היו בדל סיגריה,
והאש הבהיר, משהו כזה. לא הבנתי, בדל סיגריה, ומה הדבר השני? האש, אש. אש, זה שאוכל את הבגדים בארון, הרפא, הבהיר. כך כינו אותו החברים שלמדו יחד איתו. כך היה כינוי שלו בתוך הלימודים. אני לא יודע אם הוא זמר ראשון. כשאתה אומר לימודים, אתה מתכוון לימודים בקרב. במשל את הקרב. כן. מי שלימד אותו להיות, לעסוק במודיעין, זה התפקיד שלו. והוא לא אוהב אותו, יכול להיות, אני לא יודע, אבל יכול להיות שהוא היה... רגע, אותו אדם שאתה מדבר עליו עכשיו גר בארצות הברית. אני חושב שכן. לפי מה שהוא אומר, כן, אבל הוא לא מדגיש את זה. בכל אופן, הוא דיבר בטלוויזיה האמריקאית. לא, זו תוכנית כמו שלנו פחות או יותר. מתארחים אצל מישהו, גורדון. יש עכשיו הרבה... רגע, אבל איפה אתה ראית את הגנט? ביוטיוב, כן. אחד היוטיובים, אתם יודעים כמה יוטיובים מסתובבים עכשיו בעולם, זה קשה לתאר. כן, אז הוא בכל אופן אמר שבלימודים החברים זה... כן, אבל זה לא עניין, כי יכול להיות שאני יודע, אני לא יודע באיזה מספר בשנתון הוא גמר ופוטין גמר, לא יודע, אבל יכול להיות שהם היו בשנתונים שונים. לא משנה הפרטים, כן. לא משנה, בהחלט לא משנה, אני לא יודע משנה. אבל מה שאומר, אני מקצר, שפוטין פשוט השתגע. משתכלים עליו, זה לא אותו דבר, אותו בן אדם שהיה, וההחלטות שלו לא הגיוניות בכלל, והמלחמה הזאת לא הגיונית לרוסיה, זה עם האח וכן הלאה, הוא בעצמו, הבן אדם הזה, הוא אוקראיני במקור, זאת אומרת, הוא אומר וגאה בזה, שהמשפחה שלו מזופורוז'יה, מול זופוריז'יה זה אוקראינית, לא משנה למה ההבדל הזה, אנחנו לא נעמוד על השפה. אגב אורך, אני קיבלתי איזה מין נזיפונת של השגריר אוקראינה בישראל, אני לא רוצה להתייחס לזה, אבל ודאי אני מרשה לעצמי להגיד העיר, נגיד חרקוב ולא חרקיב. רגע, קיבלת נזיפונת על על השיחה הקודמת שהייתה בנית. כן, כן, השיחה הקודמת, בטח. מה אני ו... איך הוא פנה אליך אישית? לא, כתב... למטה הוא כתב... כן, בעבר. כי אני כאילו פרו-רוסי. והוא כתב... איך אתה יודע שהוא כתב בעברית, או ברוסית, או באנגלית? לא, האמת שסיפרו לי. אני חיפשתי... כשאני הסתכלתי לזה עוד לא היה, אחר כך כבר לא היה זמן לזה. סיפרו לי, אני מאמין שהם סיפרו לי. נכון. בגלל זה אני לא יכול לצטט, אני לא יודע. ואם אני אומר לא נכון, אני אבקש סליחה ממנו מיד. אבל בכל מקרה אני לא רוצה להתנצל אם אתה... אבל מה הנזיפה? שאתה, הגייה שלך הייתה... מה? חד סטרית ופרו-רוסית. שהביקורת שלך הייתה חד סטרית ופרו-רוסית. כן. אני לא חושב שהיה פרו-רוסית, אני לא חושב את זה כי אני פשוט לא... פרו-רוסי, אבל אם הכוונה הייתה לזה שאני נגיד אומר השמות המקומות ברוסית ולא באוקראינית, אז אני לא מקבל את זה, כי זה לא משנה לנו כאן בישראל, ובוודאי שהמטרה העיקרית שאנשים ידעו איפה מקום נמצא, ופחות חשוב להם אם יש... אוקיי, אז בכל מקרה הוא מאבא שלו, מזפורוז'יה. אבא של מי? של אותו של מלדה? אותו שאצל גורדון. שם משפחה שלו שווד. כן. יש איזה קונוטציות מסוימות, אבל נתעלם מזה עכשיו כרגע. אבל מה שהוא אומר, לא כרגע, היום. אבל הוא אומר שהוא מכיר את העם הרוסי, העם הזה, סליחה, הרוסי אמרתי, העם האוקראיני הזה שהוא בא מתוכו, ואוקראינים לא יקנו. לא יקנו. יכול להיות שיוכבשו, אבל לא יקנו. הוא מכיר את העם, לחמו טוב ולא יקנו. אני מצטט, אני צטטתי גם את העניין הזה של
איך הוא מתייחס לפוטין כהשתגע. אבל זה לא אומר, כי גם היטלר במישורים מסוימים היה משוגע, במישורים אחרים לא, גאון. אבל זה לא אומר, העניין הוא אם העם מתייצב אחריו. זה השאלה שלנו כרגע. היה עוד כל מיני דברים. היום שמעתי ברדיו שלנו, שוב, זה המקור שלי ולא יודע מעבר מכך, שאיזה סנאטור רפובליקני בארצות הברית כמובן, פחות או יותר, באיזה טוויטר, שמיטר, לא משנה, טלגרם, פלגרם, שאל שאלה ריטורית, האם בתוך הרוסיה יימצא ברוטוס, שכידוע לכולם הרג את יוליוס הקיסר, שכחתי, לא משנה לנו שם, הקצין הגרמני ששם פצצה בבונקר של היטלר, ולצערנו, שטופלנגל, לצערנו לא הרג אותו. אבל זה מה שהוא אמר, האם יימצא, ישחרר את העולם ואת הרוסיה וכדאלה. זה, כלומר, הקצבות. זאת הערכה של קצין בכיר לשעבר בקגב. שום משוגע, זה לא אמריקאי. אני אומר, הערכה של איש קגב, ודאי, רוסי-אוקראיני. כן, רוסי-אוקראיני. אבל החשוב שהוא היה... מוצא אוקראיני. נפטא אוקראיני אין לו, מדבר רוסי... אבל החשוב שהוא היה... אל תיכנס לפרטים. החשוב שהוא היה קצין בכיר בקגב. כן, מאוד בכיר, מאוד בכיר. אוקיי, כן. ומכיר אותו אישית, ברור. אבל הכרתי, כי החדש אני כבר לא מכיר, החדש זה כבר חדש, זה משהו משוגע, בן אדם שינה את דעתו לחלוטין. זה פחות או יותר המצב. ראיתי את השידורים בסיד, זה עלוב מאוד, ממש עלוב. הייתה דוברת של משרד החוץ, שזה היה הצגת תיאטרון, עם השאלות ריטוריות, עם כל מיני דברים. אחת התגובות שהיו, היו שם תגובות אגב מאוד מאוד מתפעלות, שלא יהיה ספק, אבל אחת התגובות היה גבלס בגדין אישה. לא בדיוק גבלס, אבל סגנון אחר, אבל... לא הבנתי, תגובה של מי גבלס בבגדי אישה? של מה שתגובות, מה שיש תגובות תחת יוטיוב. תגובות על מה? על מה שדיבר? על דברי הדוברת הזאת. על דברי הדוברת, כן. הדוברת כל הזמן תקפה את האוקראינים. תקפה את האוקראינים, אוקראינים הם נאצים, הם לא יודע מה. אוקראינים, זאת אומרת, זה כאילו ממשלה, אבל העם שלא מפיל את הממשלה שלו, יש קריאה להפיל את ה... כל הזמן, קריאה לעם אוקראיני להפיל את הזלנסקי, את הממשלה, את הנשיא. לא משנה, יש כל מיני, מכאן ועד כאן. עכשיו, היה ידיעה שלא ראיתי לה חיזוק שאוקראינים, לפחות מקום אחד, עברו למתקפת נגד, לא ראיתי לזה ביסוס. בגדול רוסים מתקדמים לאט, הרבה יותר לאט ממה שצריך להיות, מה שאמור להיות. יראו, אותו שווד יראה את המסמכים שנתפסו... כן, הרבה שיחק בשולחן עם היד. כן, שאוקראינים תפסו את החיילים רוסים, יש שם זמני פעולה, ואנחנו כבר ביום האחרון, אפשר להגיד, של הפעולה הזאת, עוד לא, ודאי שלא, אם זה ככה, היא לא הולכת אפילו הזמנים, אבל היא נשאל שאלה מאוד מעניינת, שאני חושב שכדאי, אני גם נשאלתי אותה ככה בשיחות פרטיות בישראל. מה שרואים בצילומי לוויין, זה תורים עצומים של הטנקים הרוסיים, אבל עם תוספת, ש-24 שעות עומדים במקום אחד. שאומרים ככה, יש להם בעיות לוגיסטיות, צריך להבין.
הטור של ה-40,000 כלים, זה לא הטאב, זה כמובן כל המסביב, כל הדרגים מה שנקרא, עומד במקום 24 שעות. ואם זה 10 שעות, זה גם שעוריה. גם שעוריה. ואנחנו מכירים אותם, את השעוריה הזאת, מהניסיון הלא מוצלח שלנו. אבל שאלה לא זאת, זה שאלה לרוסים. הם ילמדו, לא ילמדו את הלקחים שלהם, בעיה שלהם. השאלה שנשאלתי, והוא שאל, הוא גם נשאל, הוא עונה עליה, זה, אם כן, למה זה אין הפצצות אוויר, מהאוויר, על הטורים האלה, שעומדים כקרון, מטרה אידיאלית. הפצצה אוויר ממה? למה אוקראינים? למה אוקראינים לא מפציצים? כן. לא אוקראינים. חלק היו תשובות, שוב, כל צד מפרסם מה שהוא רוצה לפרסם, אבל התשובה הרוסית הייתה, לא זה, אבל תמונת המצב, שהם השמידו 48 מטוסים אוקראינים על הקרקע, ו-11 בקרבות אוויר. אוקיי, השווד הזה, את אוקראינה, זה כגבי מאוקראינה, הוא התייחס לדבר הזה, הוא התייחס לדבר תיאורטי, גדול וגדול. בשביל לתקוף מהאוויר, צריך שני תנאים, צריך שמיים נקיים, או שמיים סבירים לפחות. עכשיו, אומר ככה, קודם כל, רוסים הפציצו או תפסו חלק ניכר משדות התעופה. עכשיו, אם במלחמת העולם השנייה, שדה תעופה היה סתם שדה שאתה מיישר אותו עם הטרקטור וגמרנו, כאן זה כבר שדה תעופה בטון, קילומטרים של בטון, זה לא מיד, זה רחוק. עכשיו, יש דבר אחר, המטוסים האוקראינים מיושנים, הם יכולים לקבל אולי, ככה תיאורטית, את המטוסים מנאטו, אבל הטייסים לא מיומנים למטוסים האלה. צריך כמה זמן, נגיד שטייסים מסוינים, אבל צריך להתרגל למטוס, זה יומיים, כמה ימים, שבועיים, חודשיים, הוא לא יודע, הוא לא איש חיל האוויר, תשאל יש לך חברים בחיל האוויר, תשאל אותם כמה זמן, כן, בוודאי שזה לא מקבל מטוס, יושב וטס, זה בוודאי שלא. דבר שני, במלחמה של היום, חייבים לגבות או לשלב את המטוסים שטסים אי שם למעלה עם כל התשתית הקרקעית שאי אפשר להתעלם ממנה. זה כל המערכת של הראייה של המקאמים והכוונה של המטוסים. מטוס טייס עכשיו היום בטווחים שיש בנשק לא יכול בעיניים שלא יהיו טובים כמה שיהיו תהיינה. לתפוס את כל המרחב של האויב, נגיד, מאיים עליו, יש, בקרקע יש עיניים שמסתכלות ואומרות לו בעל פה. ודבר שני, זה כמובן לשלב עם הטילים קרקע אוויר. וזה אין בו, פשוט אין. למה, לא הבנתי, למי אין? לאוקראינים. אבל הם יכלו לקבל את זה מהמערב. שוב, צריך זמן ללמד את הצוותים. אלא אם כן נאטו ינדב להם את הצוותים. תראה, אני פרסמתי שיחה עם יואב נצר, אתה מכיר את יואב נצר? כן, ודאי. יואב נצר העלה השערה שהיא די הגיונית, שכוחות מיוחדים של המערב לוחמים באוקראינה, כמו שכוחות מיוחמים של רוסיה או ברית המועצות לחמו במלחמת יום הכיפורים. זאת אומרת, זה לא גלוי, אבל יש שם בוודאי כוחות שלוחמים. אז כן. אם הכניסו כוחות, יכולים להכניס טייסים, יכולים להכניס... לא. בכל אופן, מפעילי טילים נגד מטוסים בוודאי שיכולים להכניס. לא. אני לא רוצה להיכנס, אבל בוודאי שזה דבר שונה. זה רואים אותו, כוחות מיוחדים, אתה רואה מלמעלה, אתה רואה את האנשים זזים, על אף אחד לא כתוב, אני מתנדב נאטו, אבל טילים שלא היו להם ופתאום יש, גם אפשר לשאול את דקל,
אפשר להבחין בסוג של הטילים, סוג של הציוד. לא, אבל זה שמעבירים אליהם טילים, זה התפרסם כבר בתקשורת, שמעבירים אליהם טילים נגד מטוסים. טילים נגד טנקים. גם נגד מטוסים. זה מכתף, להיכתף, זה סיפור אחר לגמרי. זה לא משנה במה, אני רק אומר שטילים העבירו אליהם, ואמצעי לחימה בכלל העבירו אליהם, אז יכולים גם להעביר מפעילים. אני לא יודע, אני ודאי שזה בעיות, אבל גם המצרים, נגיד, אחת הבעיות שלהם ביום הכיפור היה שלא נתפוס את החלילה וחס את היועץ הרוסי שיושב בסורי. זה בעיה בינלאומית, אפשר להגיד. אני לא יודע, אבל ודאי שיש עם זה בעיות, יש שובל של הבעיות שצריך לפתור אותן. מה שאמר שוב את השווד הזה, הוא אמר שאוקראינים, הרי הוא שיבח את רוח לחימה שלהם, וקצת, לא זלזל, אבל אפשר להגיד, התייחס ברצינות למיומנות, מיומנות בנשק. אבל הוא אמר אמריקאים, שהנשק צריך להגיע, והוא צריך להגיע בזמן, לא אחרי שההצגה נגמרה, לפחות שהיא נמשכת. ואז לדעתו, הוא מאוד שיבח את שר ההגנה האמריקאי, לא זוכר את השם שלו או משהו. בקיצור, שר הזה, המלחמה הזה, אמר שאל תדאגו, נשאל שאלה הזאת, ואמר אל תדאגו, הנשק יגיע בזמן. נגיד, לא יודע מה זה בזמן, בינתיים רוסים מתקדמים, ובוודאי עדיין כל הסיפורים קיימים. אני רק מנסה להסביר את התמונה, זו תמונה צבאית. כולם נרגשו מאוד מהפגיעה בתחנת כוח אטומית בזפורוז'יה, דיווחים סותרים, היא הכי גדולה באוקראינה, זה ודאי, אבל היא מספקת בדיווח הרי, אם אני לא טועה, 20% של תצרוכת החשמל, חשמל אוקראינית, ובדיווח אחר 50%, זה הבדלים גדולים מאוד. גם שאלה אם הם יפסיקו את ההספקת החשמל לערים נצורות, לא חד משמעית, עדיין, אולי, אבל זה המצב. בגדול ברור לחלוטין שבמצב הקיים, הרוסים אולי לא יתקדמו בקצב שהם תכננו, לא יהיה בליצקריג, אבל אפשר לנצח גם בלי בליצקריג, אפשר לנצח גם לאט. השאלה הגדולה כמובן, מה שנשארת ככה, עומדת, האם העם הרוסי מתייצב מאחרי פוטין או לא. לפי כל מיני הערות ביוטיובים, כן. וכולם אומרים את זה. רגע, אתה חושב שהוא מתייצב מאחורי פוטין? שהוא התייצב. מה זאת אומרת התייצב? עכשיו יש מלחמה. אז האם הוא התייצב בעבר ומתייצב בהווה? בהווה הוא מתייצב. כן. עכשיו, מה השאלה, מה זה העם? השאלה זה מה זה העם, זה לא שאלה ריקה מתוכן. רוב העם כן, ורוב העם עדור את ההרגשה שתמיד טענתי, עכשיו השגריר הרוסי, שזה היה הדבר האהוב על הרוסים, אפשר להגיד על החשיבה הלאומית הרוסית, אנחנו חזקים מכולם, קודם כל כי אנחנו רבים מכולם, וגם אם לא נצליחים מיד, נצליח אחר כך. יש לנו סבלנות, יש לנו אורך נשימה, והפתגם הרוסי העממי, שאני די מבטא את החשיבה העממית, זה הרוסים רותמים את העגלה לאט, אבל אחר כך עושים מה. וזה די הצדיק את עצמו במשך ההיסטוריה הגישה הזאת, אז אין להתרגש יותר מדי מזה שהם לא עומדים בלוח הזמן עם המתוכנן, הוא היה אופטימי.
אופטימי מדי, בסדר. אבל אני חוזר. יש עם ועם. יש חלקים גדולים במה שנקרא במשכילים, באינטליגנציה, איקוויס, שלא מתעצים בחלקותים. היה שידור מאחד התחנות הרדיו הדיסידנטיות, דיסידנטיות כמעט, נקרא אכו מסקווי, הד של מוסקווה, והם אמרו שם שאנחנו אומרים מה שאנחנו חושבים נכון להגיד, ולא יודעים מה יקרה לנו מחר. וכולם מכירים את הדבר הזה של המשטר, איך הוא מתנהג עם ככה בעדינות אבל בנחישות. ביטו פעם כזה, עם המתנגדי המשטר. מה שכן ברור שגם תחנת שידור הזאת לא תקבל גיבוש ממערב. כאן אני שוב צריך לסייג וצריך לנתח את הדבר הזה. יש הרבה תמיכה עממית, כנראה, אני מבין שזה נכון, באירופה. עכשיו, אני חושב שיש לה... יש תמיכה עממית ברוסיה או תמיכה... לא, באירופה לאוקראינה. בתמיכה עממית במערב אירופה לאוקראינה, כן. או, במערב אירופה זה יותר נכון במרכז אירופה. אני חושב שמימד מורגש, שמימד התמיכה הזאת, עממית, הוא ממש נמדד בקילומטרים מהשטח של רוסיה. מוכפל באיום מיידי והשיקוי לעמוד באיום הזה. פולין, גרמניה, מה שראיתי תמונות, אולי הונגריה ורומניה, אולי. אבל שוב, בלי לפגוע, שיקולים קשים ופשוטים. ההבדל בין התמיכה של אנשים שמגיעים, ראיתי, ומראים את זה לפחות, בן אדם מגיע עם האוטו פרטי שלו למעבר הגבול, ומראים את השלט. אני לוקח 4 אנשים לברלין, אני לוקח, הוא נהג, יש עוד 4 אנשים, אני לוקח 4 אנשים לברוצלב, עיר בקרקוב, ערים בפולין. זה תמיכה עממית, מביאים סמיכות, מרק, בסדר, לא מזלזל, אבל אי אפשר להשוות את זה עם התמיכה של המדינה. ישראל, עד כמה שאני יודע, עד כמה שאומרים, שלחה את המשלוח ההומניטרי, נגיד, סמיכות או אלים, לא יודע מה בדיוק. אני לא שמעתי שארצות הברית שלחה משלוח ההומניטרי, ואני מניח סתם, שיכולת של ארצות הברית לשלוח את הסמיכות לפליטים מאוקראינה, קצת עולה על היכולת של אנשים פרטיים בכל מערב אירופה, כל מרכז אירופה. טוב, זה שלא שמעת, זה לא אומר שזה לא היה. לא אומר. לא, אני חושב שאם היו משלוחים מארצות הברית, ממשל ארצות הברית, אין שומעים את זה. אין, עכשיו אין משחקים כאלה, הומניטרי, נשק אולי, אבל הומניטרי, לא, היו שומעים את זה. בכל מקרה, אני מתגלגל לשאלה הראשונה, שאני גמגמתי אותה בשיחה הקודמת, ואני אומר, גמגמתי. מה המטרות? בעצם עכשיו דיברנו על הנושא אם זה מטרות של פוטין או מטרות של רוסיה, שפוטין מוביל אותה. אבל מה המטרות? פספסתי חברים שהסתכלו בין היתר את השיחה הקודמת שלנו, העירו לי, אני מקבל את ההערות, משתדל להגיד ככה, שהיה נאום של פוטין לפני המלחמה, שמסביר לעם, פנייה לעם, שמסבירה את המטרות המלחמה. אני שמעתי התחלה שלו, של הנאום הזה, הוא די שעמם אותי, ההתחלה, ואז אני סגרתי כנראה ש... כמסתבר טעיתי, אבל בוא נגיד ככה, זה לא, אף אחד לא משלם לכסף הזה שאני יושב ושומע. אוקיי, אז מה המטרות? המטרות הן
אני לא יודע להגיד את זה, אבל ודאי לא גיאופוליטיות במובן הקלאסי של העניין. זה מטרות אידיאולוגיות לאומיות. כשאני אומר לאומי, זה לא לאומני, זה לאומי. הוא התווה, הוא זה פוטין, התווה תוכנית שלמה, שלפי, אני קצת אמרתי, אני ידעתי את העיקרים שלו, אבל לא ידעתי שזה המוצהר במלחמה. ההצהרה היא פשוטה מאוד, רוסיה מחזירה לעצמה את כל מה שהיא רואה לנכון להחזיר. למה רק להחזיר? די מקובל שבמסי של בית המועצות, הגענו לגבולות אופטימליים של הגיאוגרפיים של המדינה, של האימפריה. אז אנחנו צריכים להחזיר את זה. ואל תעמדו לנו לפרק, אנחנו לא מתחשבים באף אחד, אנחנו יותר חזקים מאף אחד. כמובן, מכל אחד, כמובן זה מציב שאלות קשות למדינות כמו קזחסטן, ששם בסדר גודל של 40%, אם אני לא טועה, אבל בוודאי יותר מ-20% אוכלוסייה רוסים. האם פוטין ביום אחד בהיר יחליט שזה גם צריך להיות חלק מרוסיה ואיך יתחסו את הקזחים? לא יודע, אבל שם, במדינות האלה, יש לו אחיזה, יש לו ממשלים ידידותיים. עכשיו דיברו על זה שגם בצ'צ'ניה הגיעו יחידות צ'צ'ניות, הוא נלחם בצ'צ'ניה, אבל עדיין שם שם שלום, והנשיא צ'צ'ניה עכשיו חבר טוב אישי שלו, שזה גם אומר מה הוא יעשה דרך אגב אם יהיו מרומות נגד פוטין. אתה יכול להכניס אותם, את הצ'צ'נים, וזה סיפור אחר לחלוטין. בקיצור, הקריאה שלו, שאוקראינים זה לא עם, זה לא עם לגיטימי, זה עם, אבל לא לגיטימי. תקבלו את זה כמו שזה. היא מוצאת חן, מוצאת הד ומענה, מדבר על אותו אותו גל, מה שנקרא, עם החשיבה הראשית המקובלת ברבים. כשאני אומר לא רבים, יש דברים מאוד מעניינים. יש נגיד בדרן אחד, שהוא בדרן, יצא באומם מאוד מוכר, אני לא מכיר אותו, אבל מישהו מוכר, שהוא יצא נגד פוטין, וזה אומר שהוא שם הכל על, על הקלף, על השולחן, כי בדרן, לסגור לו את הברז קל שבקלות. בדרן צריך ערוץ או עולם. הוא לא יכול לעשות, גם מקצועית פשוט, הוא יכול להתקיים, לחיות בחדר קטן שהוא מתבדר מול 20 איש או אותו דבר. הוא בדרן של המונים. והוא יצא נגד פוטין ממש ממש חזק. אז יש אנשים באמת שמשחקים את עצמם, שמים נפשם לכפם, כל ביטוי טוב. אבל עדיין המסה מקבלת את העניין הזה, שאנחנו עושים ודאי לגיטימיים, יש לנו לגיטימציה, לתת לגיטימציה, להחליט מי לגיטימי, מי לא לגיטימי, ואוקראינים לא לגיטימיים. הם חייבים להיות רוסים. ניתן להם אולי את להיות איזה גוון של הטיפונת של החולצה האוקראינית, אבל לא יותר מזה. כבר דיברתי בשיחה הקודמת על כל העניין הזה של מה זה לאומיות ומי מה, וזה תקף. זה נשאר בתוקף לחלוטין מבחינתי, אבל צריך להבין שזה העניין הוא אידיאולוגיה. והאידיאולוגיה הזאת, בין היתר מציבה את השאלה הגדולה לכל מה שמקובל היה במשך עשורים, שנקרא, בפילוסופיה הפוליטית של המערב, שהיא שוללת את מדינת הלאום, כלומר אומרת שאין חשיבות
להרגשת הלאום, וזהו. ואז תם העידן, מה שנשאר זה הכפר הגלובלי, ברור מה זה הכפר הגלובלי, שנשאר בבית אחד בדברית צ'כית, בבית אחד בדברית צרפתית, לא משנה, אותו כפר, ראש הכפר גם אחד. אבל ברור שזה לא, ושאוקראינים מוכנים למות ולעמוד וכן הלאה, באדמה שלהם. תשימו לב שמדברים עכשיו על עוצמת העורף האוקראיני, שהם לא נכנעים, לא מוצאים את אנשים וילדים, אומרים, מגויסים. אני לא מדבר על הסטטוס של היהודים שם, לא מדבר על זה בכלל, זה לא עניינים, אבל יש אחרים שמטפלים בזה, אבל כעיקרון יש עמידה שהפתיע את העולם, כך אני מצטט, זה לא ציטוט מדויק, אבל רוח הדברים הפתיע את העולם. אוקיי, בואו נטפל בדבר הזה. היה גם ניתוח מאוד מעניין, מאוד מעניין, שאמר דבר פנטסטי, פנטסטי בעוצמה, אומר ככה, פוטין התכונן למלחמה הזאת במשך הרבה שנים. זה אומר שהוא יצר את המשק פחות תלוי ברגיש לסנקציות, תלוי באחרים, יצר את העתודות מטבע חוץ, ועכשיו השאלה מי יקנה ראשון. כל המלאים האלה מאפשרים לרוסים להחזיק מעמד במשך כמה שנים, פלוס, צריך להוסיף, גם לרוסים יש עמידה לאומית, גם הם כאוקראינים מסוגלים וכבר עושים את זה, להגיד, אם מערב עושה עלינו סנקציות, נראה להם. אנחנו נתחזק ונראה לכם, להם. וזה גם כן, גם הם לאומיים. אני ככה, כל בן אדם נורמלי לאומי, אבל זה כבר דעה שלי. אבל זה, תשימו לב, לעיקר, הוא התכונן למלחמה במשך שנים. מה אומר נגיד חברנו דקל? שמצרים התכוננה למלחמת יום הכיפורים במשך שנים, ולמעשה מ-67, מקיץ 67. ואנחנו לא הבנו את המימד הזה. אנחנו הסתכלנו על זה כל הזמן בעיניים כאלה, שהכנות למלחמה, זה כמה חודשים לפני. אין מעקב, אין הבנה, שהדרך למלחמה יכולה לעשות בצעדים מאוד קטנים, שלא מרגישים מצד לצד הרבה שינוי, וקשה להבין לתפוס את המגמות. יותר מזה, אסיסי, נשיא מצרים המקופד, עושה אותו דבר, דבר מאוד, מאוד דומה. הוא מתכונן למלחמה, או נגיד ככה לאפשרות של המלחמה, לאפשרות של הדפה שאני הסברתי אותו פעם שעברה, ואנחנו מתעלמים מזה, לחלוטין. ושוב, אם מצרים תרצה לצאת למלחמה, או רוסיה תרצה לצאת למלחמה נגד אוקראינה, נדע את זה בעוד חודשיים. רק אז יהיו הכנות. לא, הכנות יכולות להיות עם הטווח הרוס, לאט לאט, אפשר גם בך, אבל זה חשיבה אחרת, שהיא חסרה משום מה, חסרה במה. אבל אני רוצה לעמוד על דבר מאוד מעניין. שוב, זה עניין של עמידה, אורי, אתה לא מגיב אף פעם, זה לא יודע מה קרה לך. לא מגיב, אני מקשיב. אוקיי. על העמידה הלאומית. אוקראינים, לפי ההתייחסויות,
לימדו את המערב מה זה עמידה לאומית. זאת אומרת, הם הפתיעו אותם מילים, אותה תופעה, רק במילים אחרות. ואני שואל את עצמי, גם אתכם, שאלה מאוד פשוטה. האם היה לנו, בשנים הקרובות, אני לא מדבר תשח, ואולי הוא מוכר את השחים, תשחים זאת אומרת, הופעות שלה, תופעות של תשח, זה הכוונה. האם היה לנו לקח, משהו, תופעה של העמידה לאומית? וכמובן, כל אחד ואחד, מי שרק חושב, טיפה, מי שלא חושב, אין מה לעשות, אבל מי שחושב, נזכר מיד בגוש קטיף. האוכלוסייה של גוש קטיף עמדה בהפצצות מרגמות, לא מהאוויר, לא מטוסים, מטוסים לא היו שם, על הפצצות של מרגמות היו שם, היו, והאוכלוסייה אזרחית עמדה בזה. מה גמלו לה על העמידה הלאומית החזקה, האיתנה, בגירוש. בגירוש. אפשר לעלות כל מיני טענות, לא בעיה לבנות. מיראל, אני פה רוצה להתערב. תשמע, אתה לוקח דוגמה את עניין גוש קטיף, שהיו שם 5,000 איש בסך הכל, וזה עדיין לא מייצג את הלאומיות. זה אפשר להגיד קבוצה קטנה, אבל אם אתה כבר רוצה לעסוק בזה ולקח את הדוגמה הזאת, תיקח את ההפגזות שהיו בשעתו לפני לבנון הראשונה על קריית שמונה, שתושבי קריית שמונה ברחו למרכז, ותיקח את העניין שעיראק הפציצה אותנו בזמן מלחמת המפרץ, וחלק גדול מאנשי גוש דן ברחו. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שאצלנו, בדוגמה שאתה נתת, הייתה עמידה לאומית. עכשיו, ברור שיש מעטים שיש, אבל 5,000 איש, או אתה יודע, אם ניקח למשל, לא בגוש קטיף, אלא בשומרון, אז ברור שיש קבוצה של אנשים שהם בכל מצב יהיו מוכנים להישאר שם. אבל אם תהיה נגיד אינטיפאדה שלישית והאינטיפאדה תהיה קשה ויפגיעו באנשים, אז ברור שיהיו אנשים שיהיו מוכנים, אבל יהיו גם לא מעט אנשים שיחליטו שזה לא בשבילם מכל מיני סיבות. למשל, אם תעזוב את גוש קטיף, ניקח את עוטף עזה, אז בהתנגשויות שהיו כמה פעמים בסיבובים שהיו, אז חלק לא קטן מאנשים שגרו בקיבוצים והמושבים בעוטף עזה, פינו את עוטף עזה, ואמרו שאנחנו לא יכולים להמשיך לחיות שם וכולי. כך שהמקרה הזה של גוש קטיף הוא מראה שישנם קבוצה של יהודים בעלי תודעה לאומית חזקה. Okay. יש קבוצה כזאת. האם רוב הציבור כזה? ספק מאוד. מותר לי להעיר, להגיב על ההערה שלך? מותר לך כל דבר. לא, כל דבר. מותר כל דבר. להפך, מי שלפעמים חושש, למשל הכותרות שאני נותן זה אתה. אני לא יכול להגיד. לא, אני לא חושש מכותרות, זה סיפור אחר לגמרי. אבל נעזוב את זה, עזוב את הכותרות. אני העלית דבר רציני. אני שמח שהעלית דבר רציני. ואני מנסה להגיב בצורה רצינית לזה. כן. קודם כל, ככה סתם אני אומר, אני אביא את הדוגמה של אפשר להגיד אחיינית שלי, משהו כזה. לא מכיר את המינוח בעברית, אבל זה אשתו של בן דוד שלי. הם באו מעולים, מברזיל, ארגנטינה, מברזיל, וכמובן,
לא דתיים, הם באו במסגרת השומר הצעיר. היה לי קשר איתם, קשר טוב אישי, קשר טוב. ובזמן של ההפצצות מעיראק, אנחנו הצענו להם, היא כבר גרה לבד, כל הילדים כבר היו בחוץ, החתלו, כלומר. והצענו לה, תבואי אלינו, יש לנו מקום, יש לנו חדרים, יש הכל. אלינו בעיה. זאת אומרת ליישוב שאתה נמצא בבנימין. כן, כן, שיש לו אופציה. כן. והיא ענתה לי ככה, לא, אני לא זזה מהמקום, אני מאמינה בקדוש ברוך הוא, והוא יגן עליי. והם חילונים. השומר הצעיר. כן. השומר הצעיר מברזיל. כן. באו במסגרת השומר הצעיר. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד, לא באתי כאן לעשות תעמולות, לא מכאן ולא מכאן, אבל בזמן הסכנות אנשים משתנים ומנהגים שונים. ובוודאי, אני מדגיש, אנחנו, משפחה שלי, הצענו להם תבוא אלינו. יש הבדל גדול בין אנשים שמתפנים בשעת הסכנה, עם כוונה לחזור, או אומרים, או, כאן מסוכן, אני עוזב את המקום לצמיתות. נשימו לב, באוקראינה גם, המידה הלאומית, אבל נשים, את נשים וילדים מוצאים, ואף אחד לא אומרים, זה פגם, אין שום טעם שהם ייפגעו סתם. זה תפקיד, סליחה על הפמיניסטיות, זה תפקיד של הגברים, להגן על המולדת. ככה זה הולך בחברה נורמלית. אוקיי, אבל, יש כאן, אתה נגעת בדבר השם. יש קבוצה כזאת וכזאת, ותמיד יהיו קבוצות כאלה וכאלה. ויש קבוצות שיותר לאומיות ויותר עמידות. אם אתם חושבים שמיישוב שלנו, באינטיפדות האלה, שיהיו רוצחות, אף אחד לא עזב, אתם טועים, עזבו. היא תעזבה ממשפחה טובה מאוד מסוינת, אחרי שכבר היו כמה התנגשויות, והתנגשות האחרונה, לוחמי החופש הפלסטינאים, עשו על אישה וידוי הריגה. צריך להגיד מה זה וידוי הריגה או לא? לא, עזוב, לא צריך להסביר. הם לא הצליחו ברוך השם, אבל זה שבר אותם, שינה את דעתם, הם עזבו את היישוב, ביחסים מצוינים עם היישוב, באים ליישוב, הכל בסדר גמור, הכל מקובל. הסיפור אחר, הסיפור הוא, וזה אני אמרתי את זה, הסיפור הוא איך העם כולו, רובו, שוב יש פירמידה, בכל כיוון, פירמידה בכל הכיוונים, בכל כיוון, אבל בכיוון הזה יש פירמידה, וחשוב איך מתנהלת, איפה מעל הממוצע של הפירמידה. אם העם מכבד את האליטה שלו, את החלוצים שלו, את הכוח המוביל שלו, והוא הולך אחריהם, או שהוא אומר, אלה הם משוגעים, שילכו לגורלם, או שנעזור להם לעשות את הבחירה הנכונה, ומדכא את הכיוון מסוים. בגלל זה אמרתי, לא אמרתי רבים, לא רבים, אמרתי מילה אחת, אמרתי, מה המדינה גמלה לכם? מה היא גמלה לכם? אם אני טועה, ואני, אתה מתקן אותי בקלות, כן? שגם בתשח, לא כולם היו גיבורים, נכון? נכון. אפילו יש שיר כזה, גיבורים, חלוצים תמיד אנחנו, כן, נכון? כן. אנו, המילה שם חלוצים, או גיבורים, לא זוכר. אנו הפלמח. זאת אומרת, השיר מניח שלא כולם כאלה, אבל באיזושהי צורה הוא קורא את כולם, נותן אתגר, נותן דוגמה, מופת, לאן לשאוף. טוב, זה ישב גם קיבוצים, אבל זה סיפור אחר. אבל זה בדרך כלל זו אותה סכמה. מה העם מוכן לקבל כדגם, כמופת. בגלל זה
השתמשתי במילה מה גמלו להם. אפילו... טוב, מיכאל, לעניין גוש קטיף זה פרשה אחרת שאפשר לדון בה. נכון. גמלו, לא גמלו, אתה מבין, השיקול של אריק שרון, אז יש טוענים שנגיד מאנשי גוש קטיף, שבכלל בצורה כזאת ויתרו לו על ה, נגיד המעשים הפלילים שהוא עשה, יש טענה כזאת, ולפחות הטענה של אריק שרון זה לא עניין של הגמול לא לגמול, אלא אנחנו, צהל, מערכת הביטחון, לא יכולה להגן עליהם. אוקיי. אם אנחנו לא יכולים להגן עליהם, אז אנחנו לא יכולים גם לא להגן עליהם, בגלל שבכל זאת הם חלק מהמדינה, לכן אנחנו מפנים אותם. תשמע, בוא נעזוב את העניין של גוש קטיף. גוש קטיף זה מקרה מיוחד, לא קשור לעניין של אוקראינה. בכל אופן, אני רוצה לסכם, אנחנו צריכים לסכם כבר את השיחה בינינו, עוד מעט שבת, לא? אז אני מבין שמה שהפתיע רבים, ומה ששונה במזרח, זאת אומרת באוקראינה ורוסיה, מאשר במדינות המערב, שיש ברוסיה וגם באוקראינה רגשות לאומיים, ואילו השיקולים במערב הם לא שיקולים לאומיים, וגם לא מבינים את הצד הלאומי. זאת אומרת, אני הייתי מגדיר את זה ככה, שנגיד שואלים את השאלה, האם ארצות הברית, נגיד לפי התנהגותה של ארצות הברית היום כלפי אוקראינה, האם היא תסייע לישראל אם ישראל תצטרך לקבל עזרה? מה זאת אומרת תסייע לישראל? להעביר נשק? עד היום העבירה, בכל אופן ביום הכיפורים העבירה, ולא רק ביום הכיפורים. האם היא תבוא להילחם למעננו? אנחנו בעצמנו אומרים שאנחנו לא רוצים שילחמו למעננו. אבל נניח שהיינו זקוקים שכן ילחמו. אז אין שום סיבה שקבוצה לאומית אחת תילחם למען קבוצה לאומית אחרת. היא נלחמת למען האינטרסים שלה הלאומיים. ואם קבוצה היא לא לאומית, אז בוודאי שאין סיבה שילחמו, בייחוד שהמערב בכלל מבסס, נגיד, את האידיאולוגיה שלו, לא על לאומיות, אלא על, אם אפשר לומר, לא על הרגש הלאומי, אלא על ההיגיון, נגיד, אסטרטגי, כלכלי, צבאי. ואם ההיגיון האסטרטגי, כלכלי, צבאי, אומר שעזרה ללחימה, זה הטענה שלהם, שלחימה לצד אוקראינה עלולה להביא למלחמת עולם, אז מלחמת עולם זה בניגוד לאינטרס האסטרטגי, לא לרגש הלאומי, אלא לאינטרס האסטרטגי של חברות פריץ נאטו, ואני בהחלט מבין את זה. יותר מזה אני רוצה להגיד לך. הרי יש לאוקראינה ולראש ממשלת אוקראינה טענה גדולה כלפי מדינת ישראל. למה אתם לא עוזרים לנו? למה אתם לא באים לעזרתנו וכו' וכו'? אבל גם לנו יש אינטרסים, והאינטרס שלנו הוא לא לריב עם רוסיה, שהיא עכשיו במזרח התיכון למעשה הכוח הגדול ביותר, והיא בוודאי בוודאי בגבול הצפוני שלנו בסוריה. אז לנו יש אינטרס, אז אנחנו לא עוזרים להם. גם לארצות הברית יש אינטרס שאנחנו לא עוזרים להם. שאלה אחרת היא, שאלה שבעצם הגרמנים, גרמניה הנאצית העלתה אותה, זה שהם כאילו הלכו נגיד במלחמת העולם השנייה או קצת לפניה, ללכת לעזור לגרמנים לבני הלאום שלהם בצ'כיה. לפזורה הגרמנית. כן, לפזורה הגרמנית. או למשל לגבי דנציג, אני יודע שם, שזה בעצם עיר גרמנית שנמצאת, ושחלק פולני מפריד בינה לבין זה. זה ברור ש... תראה, גם הצד הלאומי הוא לא לגמרי קובע, כי יש גם משהו שהוא פחות מלאומי, אבל הוא שותפות תרבותית. ניקח למשל את ארצות הברית ואת בריטניה. ארצות הברית ובריטניה היום זה כאילו עמים שונים, יש העם האמריקאי והעם הבריטי, אבל עדיין הם שותפים לתרבות, אז ארצות הברית נכנסה למלחמת העולם השנייה במידה רבה בשביל לעזור לבריטניה ובלחץ של בריטניה, והשותפות של התרבות היא שותפות של
נגיד של של ברית נאטו, כי ברית נאטו זה מין גם ברית כזאת תרבותית, אז עוזרים עוזרים אחד לשני, אבל גם פה עד גבול מסוים. ואני רוצה לסכם ולומר שהצדדים האידיאולוגיים אמוציונליים במזרח, גם במזרח האירופי, אבל גם במזרח התיכון, הצדדים האמוציונליים אידיאולוגיים הם הרבה יותר חזקים מהצדדים האידיאולוגיים. להפך, יש טענה, יש אפילו תיאוריה כזאת, שהאידיאולוגיה מתה, זאת אומרת, האידיאולוגיה מתה במערב, אי אפשר להגיד שהיא בכלל מתה, אבל במערב מתה אידיאולוגיה, זאת אומרת, מת הרגש הלאומי, ואם אפשר לומר, השיקול העיקרי הוא שיקול לוגי, דהיינו כלכלי בעצם, זאת אומרת, החשיבה היא חשיבה כלכלית, והחשיבה, נגיד ברוסיה, מוכנים גם להקריב את הכלכלה למען דברים שנחשבים בעינינו לדברים יותר טובים. באותו דבר אתה יכול להגיד גם על מדינות ערב ביחסם לישראל. טוב, אז בוא תסכם ואנחנו נסיים. אני אסכם. שמעתי עכשיו נזיפה משגריר המערב או אידיאולוגיה או זרם הזה, אז אני פשוט אסביר את עצמי. הרי תשימו לב שאני אף פעם... רגע, אתה מתכוון שאני נציג המערב, אני נציג המערב, אתה צוחק, אבל אתה מתכוון לזה. מתכוון שאתה הצגת את הקו הזה, זה לא יותר... אני הצגתי את שני הקווים, אני יושב על הגדר. אתה יושב על הגדר, אין בעיה, אז אני גם יושב על הגדר עכשיו, גם אני עכשיו יושב על הגדר. אני, אם תשמעו מחדש את כל מה שאמרתי, אמרו שאני לא זוכר, אבל פשוט לא יכולתי להגיד אחרת, אני לא טענתי רק לאומית. לא טענתי רק לאומית. אני טענתי נגד מחיקת הרגש הלאומי מכלול השיקולים, נגיד ככה. אני לא טענתי שזה שיקול אחד. אף פעם לא טענתי, כי אני לא חושב ככה. אני לא שיקרתי, אז אני לא יכולתי להגיד את זה. אולי אם מישהו לא הבין, אני אומר את זה עכשיו בפירוש. אבל אני... אני נגד שלילה, נגד מחיקה של השיקול הזה מכלול. ואני מוכרח, אני ממש בשתי דקות, דבר אחד ששמעתי בשידורים, שמעתי את הרעיון שנתן כתב של עיתון הארץ, במשותף לרשת אל שמס. מי שלא יודע אל שמס, שין של שמס, זה השין של דאש. שמס זה אזור ערבי היסטורי שכולל סוריה, ירדן, אני לא זוכר פשוט, אבל לבנון ופלשתינה, ארץ ישראל ודאי. וטענה שלו, נשאל שאלה שהוא ענה עליה, כנראה ששאלה יש לה בסיס, שאוכלוסייה הערבית במדינת ישראל התכוון אני מניח, אולי גם בשטחים, לא יודע, אבל היא תומכת ברוסיה. היא תומכת ברוסיה, הוא שאל למה? הוא לא ענה לשאלה הזאת, הוא ענה לשאלה אחרת שהוא רצה, ששאל את עצמו. השאלה הייתה כזאת, הוא רואה אנלוגיה גמורה, מושלמת. רוסיה שפלשה לאוקראינה, ומדקה את אוקראינה, וישראל שפלשה לפלשתינה, פלסטין, ומדקה את הפלסטין. ואני פשוט, אני לא רוצה להתווכח, לספור אחר לחלוטין, צורת דיבור שלו הייתה עד כך לא טובה שכל הזמן הקריין היה צריך להפסיק אותו, תן להגיד משהו, אבל לפחות צריך להבין, יש קודם כל מה הטענה בחלק הזה של האוכלוסייה, מה הטענה, אני לא יודע עד כמה הוא צודק, עד כמה אחוזים, אין לי מושג, אני לא מאמין בבן אדם עם צורת דיבור כזאת, עיתון כתב הארץ, אין שמס, אבל צריך לפחות לחשוב על הטיעון הזה. אני תמיד קורא לה, אני לא יודע לשכנע את אנשים, לא יודע לשכנע. רגע, אני לא מבין, אתה התחלת את הטיעון האחרון שלך, שהערבים תומכים בצד הרוסי, כן? ועכשיו אתה בא ואומר... זו הייתה שאלה. מה השאלה? השאלה למה הם תומכים? הוא נשאל שאלה,
והוא ענה עליה. נשאל שאלה, מדוע ערבים תומכים בצד הרוסי? קודם כל, אם זה נכון, מה האחוזים, כמה אחוזים הוא שאל, הוא לא ענה לשאלה. רגע, אבל בכל אופן, הוא, לא יש איזשהו סוג של מידע שערביי ישראל והשטחים תומכים בצד הרוסי. לא, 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 לא. אז מה? מראיין, אוקיי, אם אני לא מובן, אז אני אסביר את עצמי. מראיין שאל אותו, שאל אותו, אני חושב שהאחוזים יותר מחצי בעד רוסים, תגיד לי מה האחוזים. ומאיפה המראיין, על פי מה המראיין חושב? הוא לא חושב, הוא לא ענה על השאלה הזו. המראיין אמר... מראיין. מאיפה יש... אה, תראה, מאיפה יש המדע הזה למראיין? תשאל את מראיין. אני לא יודע. טוב, זה סתם שאלה. בסדר, אוקיי. אם תומכים או לא תומכים, צריך לבדוק. אם בא בן אדם ואומר... תסביר משהו כזה, כשאין לזה בסיס, זה חסר משמעות בכלל. אני מניח שהוא מתבסס על מישהו, משאלים, איזה מחקר, אני לא חושב שהוא המציא את זה סתם, טענה כזאת. כן, אז אבל תשמע, כל הטיעון הזה של מה דיבר כתב של הארץ, או לא דיבר ברשת אל שמס, יש איזה חשיבות לדון בזה בכלל? לא, אני לא אמרתי יש חשיבות לדון בזה, אמרתי, הוא לא ענה על השאלה, במקום לענות על השאלה, הוא ענה אליי את הטיעון. מה שאני אומר, כדאי לחשוב על הטיעון הזה. זה מה שאמר. שתגיד במשפט אחד מה הטיעון. הטיעון? טיעון? שכמו שרוסיה... כמו שרוסיה... שישראל זה דוגמה, אותו דבר, אנלוגיה היא. אנלוגיה בין ישראל לרוסיה, ובין האוקראינים לפלסטינים. כן, ולמה כל העולם כולו צבוע, עולם הדמוקרטיה, שהוא תומך באוקראינים ולא תומך בנו. זה התיאור, אני... קודם כל, לפי דעתי ולפי ידיעתי המסוימת, המערב במידה רבה תומך בפלסטינים. לדעתו לא, כלומר לא מספיק. זה תשמע, לא מספיק. התמיכה מלאה זה לסלק את ישראל מפה ולהביא לתת את הכל לפלסטינים, זה... נו, זה כל מיני אקולים זה הזה שמוחק את המדענים שלנו מהכנסים. המערב בהחלט תומך בזה, שגם את היישוב שלך בבנימין ואת כל מה שהתיישבו ביהודה ושומרון, שאנחנו ניסוג משם ושם תקום מדינה פלסטינית. בזה תומך המערב, ובזה תומך השמאל הישראלי דרך אגב. כן, כן, כן. היה דווקא משהו מהשמאל הישראלי היום. כן, אותו דבר בדיוק. טוב, אז בוא נסיים פה. לא, אבל אם אמרת אני מוכרח, אני פעם לקחתי ליישוב שלי עורך צרפתי. צרפתי זה מצרפת. החברה עבדה מצרפתים, לקחתי צרפתי. בלילה, עלינו על הגבעה, אני אומר, אתה רואה את האורות האלה? אתה רואה את האורות האלה? זה גוש דן. כאן אתה רואה ארובות אשדוד, וכאן אתה רואה ארובות של חדרה. כלומר, וואלה, לא ידעתי שזה כל כך קרוב. אומרת, אתה מבין המשמעות? כן. אני הייתי בכוח הצרפתי במערב ברלין, זה היה מזמן, בשנות 80, הוא עדיין יכול לראות את זה, אנחנו היינו בהרגשה שאם רוסים ירצו, הם יפגשו אותנו בשעתיים. אני מבין אתכם עכשיו. מעניין. תראה, זה שהוא מבין אותנו, זה דיבורים ריקים. לא. אבל בסופו של דבר אמר, ואם הוא מבין מה, הוא מבין אותנו, הוא מבין גם אותם. תראה, יש שיקול אסטרטגי. והשיקול האסטרטגי אומר לנו שהערבים לא משלימים מדינת ישראל, לכן אנחנו צריכים ליצור מצב שנוכל להדוף כל התקפה שהיא. אז קודם כל צריך להדוף, קודם כל צריך גבולות ביטחון ביחס למדינות, אבל אם אתה מקים מדינה נוספת ממש בלב המדינה שלנו, אתה בזה מסכן את קיומה של ישראל. עכשיו, כמובן באים אנשים ואומרים, שאתה לא מסכן, כי אם תהיה להם מדינה, לא תהיה מלחמה, כי יקבלו את מה שהם רוצים. והוויכוח הוא שהם
שוללים את עצם זכותם של היהודים שתהיה להם פה מדינה, כי הרי הם מתחילים את הכל מראשית הציונות. ומי ראשית כמו הציונות? פוטין, כמו פוטין שולל את זכותם של אוקראינים להיות אוקראינים. כן, לא זה, תראה, זה סוג של ויכוח שכבר אוקיי. בימי שלמה המלך דנו בנושא של כולה שלי או מתחלקים, ואין לזה פתרון. והפתרון, הפתרון במידה רבה הוא פתרון של כוח. זאת אומרת, האם אתה יכול להגן על עצמך או לא יכול להגן על עצמך? עכשיו, בניגוד לאוקראינים שהם לא תקפו את הרוסים, הערבים תקפו אותנו, וכשהם תקפו אותנו, מהלך ההגנה שלנו, אפשר להגיד האסטרטגי, הייתה התקפה טקטית, ובהתקפה לא חיכינו להם ובלמנו אותם בתל אביב. אלא אמרנו, אתם רוצים מלחמה? אוקיי, בסדר. אנחנו לא רוצים מלחמה. אתם רוצים מלחמה? אז אנחנו לא מבטיחים לכם, לא מבטיחים לכם שום דבר. אז עכשיו הם באים לאירופים ומבקשים מהאירופים שיעזרו להם, והאירופים במידה מסוימת עוזרים להם. אוקיי. זה בעצם המצב. אתה יודע את קרל מרקס, מוכר לך השם? שמעתי עליו, כן. אמר, אידאה. רעיון שהשתלט על האמונים, הופך לכוח חומרי, אובייקטיבי. אז הצרפתי הזה, אני לא יכול לשכנע את הרבה צרפתים, שכנעתי אחד, אבל יש נימוקים שאפשר לשכנע, צריך לעשות את זה. ברגע שאני אומר, אני לא יכול לשכנע, זה בכל מקרה אבוד, יש להם אידיאולוגיה כזאת ולא יזוזו איזה סנטימטר, סיפור אחר. תראה, קודם כל אתה יכול לשכנע. אתה יכול לשכנע באופן תיאורטי. באופן מעשי אתה לא יכול לשכנע, כי בשביל זה אתה צריך להביא את כל הצרפתים או את כל המערביים ליישוב שלך. תזכיר לי מה שמו. אתרת. צריך להביא את כולם לאתרת. ואתה לכל אחד מהם... בסדר. ואתה צריך לכל אחד מהם להראות את הערובות. זה כמובן דבר לא ריאלי. אז מי שצריך לשכנע אולי זה את אנשי התקשורת, ואנשי התקשורת חלק מהם ככה וחלק מהם ככה, וגם אנחנו לא מרוצים וגם כנראה הערבים לא מרוצים, כי אנשי התקשורת המערביים יש להם קודם כל את האינטרס המערבי. טוב, מיכאל, שיהיה לך שבת שלום. גם לך אורי, ואלה כל מאזינים. חכה רגע, קודם כל נסגור את כן. חכה רגע. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.